אומר הזוהר, ספר הזוהר של רבי שמעון בר יוחאי, בפרשת ויחי, דף רכ"ג עמוד ב', שכשהאדם מגיע לעולם הבא, כל ימי חייו של העולם הזה נראים בעיניו כמו יום אחד בלבד. אדם חי פה 120 שנה, כל שנה כמה מאות ימים, אז ביחד זה עשרות אלפי ימים אדם חי. ובאים ואומרים לו, לא, כשאתה תגיע ללמעלה אחרי 120 שנה, הכל יראה לך כמו יום אחד.